חברים, תסתכלו, לפעמים קבלן ייצום יגיד לכם, הגג שלך או הגג שלך צריך לפרק אותם ולעשות לה קריות חדשה. לפעמים אנשים לא מאמינים, חושבים שאולי מישהו, איש ייצום בא, רוצה לקחת כסף, סתם. תסתכלו מה הולך פה קודם כל. רואה שזה פה הכל מים? זה מים. הנה אני מוריד את הפפות ואז תראה. זה הכל מים. אמרתי להם שצריך לפרק את הגג מההתחלה. אף אחד לא מאמין. אני אמרתי להם צריך לפרק את הגג. תסתכלו. תסתכלו. שאני אומר צריך לפרק, לא סתם אני אומר. בשבילי מה מפרק את הגג אם זה גג במצב טוב? מפרקים את הגג שלא טובה. תסתכלו מה הולך פה. לא, זה הכל רצוף, זה מים. בגלל זה אני אמרתי, עדיף לך, נפרק את הכל. רואה? הנה. הנה, אתה רואה? לא סתם אני אומר מפרק. לא סתם, אתה רואה חביבי, לא סתם. חברים, תסתכלו. סיימנו. עכשיו גג חדשה.